נתחיל ללמוד על האלגברה של הוקטורים. בשלב הראשון אנחנו נראה עד כמה הוקטורים האלגבריים והוקטורים הגיאומטריים הם בעצם אותם שחקנים. קודם כל אנחנו צריכים להכיר בוקטורים אלגבריים את מערכת הצירים במרחב. איך נראית מערכת הצירים במרחב? לא חדש לכם. אנחנו יכולים להחליט מה שבא לנו שיהיה x, y וz, אוקיי? בפיזיקה יש יותר הסכמה לגבי זה, במתמטיקה אתם מחליט מה שבא. מה מיוחד פה? שזה 90 מעלות, זה 90 מעלות וזה 90 מעלות. מה שאתם יודעים? אני חושב שזה x, זה y וזה z. אוקיי, אבל זה לא משנה, רק תהיה עקבי לגבי ההחלטות שלי. זאת אומרת, החלטת x, y, z, x, y, z. מה שמיוחד כמובן, שפה נוצרת בעצם פינה של חדר, ואנחנו מסמנים אותה 0, 0, 0. יש לנו בעצם דבר שנקרא קואורדינטה, שהיא שלשה סדורה. מה זאת אומרת שלשה סדורה? כל העולם יודע שהראשון זה X, השני זה Y והשלישי זה Z. על זה אין לנו דיון. כל העולם מכיר את הסדר. על ציר ה-X'ים אני יכול לסמן נקודה, למשל 500. אני כמובן יכול לסמן את הנקודה על הציר החיובי, ואני כמובן יכול לסמן בוקר טוב את הנקודה על הציר השלילי. זה נקרא ציר ה-X החיובי, ואם אני אלך לכיוון הזה, יהיה לנו את ציר ה-X השלילי. יכול לסמן נקודה על ציר Z, למשל 0, 0, 6. ציר ה-Z החיובי, למטה כמובן ציר ה-Z השלילי. אני יכול פה לסמן נקודה 0, 8, 0, ציר ה-Y החיובי, ציר ה-Y השלילי. מה מיוחד אם ככה בציר ה-X'ים? הנקודות עליו יהיו מסוג X, 0, 0. מה מיוחד בציר ה-Y? הנקודות עליו יהיו מסוג 0, Y, 0. מה מיוחד בציר ה-Z'ים? הנקודות עליו יהיו מסוג 0, 0, Z. ולאט לאט מבצעים הכרה עם מערכת הצירים. הצירים יכולים ליצור את המושג מישורים ראשיים. שימו לב, הנה מישור ראשי. מישור ראשי זה מישור שמכיל את שני הצירים ביחד. המישורים שלנו מתחלקים למישור, ככה מסמנים ZX. מישור ZX זה מישור שמכיל את ציר Z וציר X. ככה מסמנים אותו, מישור ZX. הנה יש לנו פה מישור שמכיל את ציר Z ואת ציר Y, קוראים לו מישור ZY, זה קיר. ופה על הקרקע יש לנו כמובן עוד מישור שאנחנו נקרא לו מישור XY. ומה הם אומרים XY או אומרים YX? אין לזה כל משמעות. אלה נקראים מישורים ראשיים, בואו נסמן אותם. מישור ZX, מישור ZY, מישור XY. אלה נקראים המישורים הראשיים. הנקודה הזאת נזיז קצת שיהיה יותר נעים, 0, 0, 0.
למישורים הראשיים יש עוד כמה שמות. למישור ZX קוראים Y שווה 0. כשאתה נמצא על המישור הזה, עוד לא התחלת לזוז באיזה כיוון? בכיוון ציר ה-Y. לכן הקואורדינטות יהיו תמיד מסוג X, 0, Z. המישור ZY נקרא X שווה 0, ולכן הקואורדינטות יהיו מסוג 0, Y, Z. והמישור XY נקרא המישור Z שווה 0, ולכן הקואורדינטות יהיו X, Y ו... למישורים הראשיים יש שתי אפשרויות לקרוא להם, או בעזרת הצירים שהם מכילים בתוכם, או בעזרת ההגדרה של הנקודות שבעצם נמצאות באותו מישור. ופה מפוזרות אינסוף נקודות מסוג x, 0, z, ופה מפוזרות אינסוף נקודות מסוג 0, y, z, ופה על הקרקע נמצאות אינסוף נקודות מסוג x, y ו-0. זאת מערכת הצירים המרחבית שלנו. שימו לב שבקלות די רבה אני מסוגל לבנות לכם בעזרת מערכת הצירים הזאת, למשל תיבה. האם כולם רואים את התיבה הזאת פתאום? אוקיי? באתי ויצרתי תיבה בעזרת מערכת הצירים, כלומר ניתן למקם מערכת צירים בצורה נבונה על צורה מרחבית ולמצוא את הקואורדינטות שמרכיבות את הצורה. אנחנו נעשה עוד דבר אחד לפני שאני אעצור את החלק הזה. בואו נשלים את הקואורדינטות. שימו לב, בואו נשלים אותם. זה 5, 0, 0 וזה 0, 0, 6. אז הנקודה הזאת תהיה 5, כמה? 0, 6. נכון, זאת נקרא השלמת מידע, השלמת הקואורדינטות. זה מאוד הגיוני. הנקודה הזאת תהיה X ו-Y, תהיה 5, 8, 0, והנקודה הזאת עולה לקומה 6. 5, 8, 6, והנקודה הזאת עולה לקומה 6, 0, 8, 6. ובצורה כזאת ייצרתי לכם תיבה A, B, C, D, A tag, B tag, C tag, D tag. ואני לא סתם עושה את זה, כי אמרתי לכם שלפחות ב... חצי שעה ראשונה, אני הולך להראות לכם תכף התאמה במוח של הביטחון האישי שלכם, שתראו עד כמה זה אותו דבר הוקטורים הגיאומטריים והוקטורים האלגבריים, ותכף אני מתחיל עם ההתאמה הזאת. קודם כל הייתי צריך להגדיר כמה דברים, וקודם כל הגדרתי את מערכת הצירים במרחב, את הצירים הראשיים ואת המישורים הראשיים. זה נקרא צירים ראשיים, ואלה נקראים המישורים הראשיים. שאלות עד כאן.